כל ישראל מירושלים למאזינים ערב טוב ושלום רב. השעה שמונה, הנה החדשות מפי יצחק איתן. ראש הממשלה נתניהו אומר כי העברת השגרירות האמריקנית לירושלים לא רק שלא תפגע בתהליך השלום, אלא להפך. היא תקדם אותו על ידי תיקון עוול היסטורי ועל ידי ניפוץ הפנטזיה הפלסטינית שירושלים אינה בירת ישראל. כך נאמר בתגובה שפרסמה לשכת ראש הממשלה על דבריו של שר החוץ האמריקני טילרסון. הוא אמר בין השאר כי הנשיא טראמפ בוחן אם העברת השגרירות לירושלים תגדיל את הסיכויים לשלום בין ישראל לפלסטינים או תפגע בהם. יושב ראש הבית היהודי נפתלי בנט קרא לראש הממשלה לדרוש מארצות הברית להעביר את שגרירותה בישראל לירושלים. בחשבון הטוויטר שלו כתב בנט כי העברת השגרירות לירושלים מחזקת את ישראל ואת הסיכויים לשלום אמת. בליכוד אמרו בתגובה כי הם מברכים את בנט על שהוא מקפיד לשנן את ההודעות לעיתונות שמוציא ראש הממשלה, ומצטט אותן כאילו היו דרישות שלו. כך עשה בנושאים רבים, וכך הוא עושה גם בעניין דרישתו העקבית של ראש הממשלה להעביר את השגרירות האמריקנית לירושלים. המשנה ליועץ המשפטי לממשלה דינה זילבר אומרת כי אי אפשר למנוע מימון ממוסדות תרבות בשל תוכן היצירות המועלות בהן. במכתב תשובה ששלחה לאגודה לזכויות האזרח כתבה זילבר, כי הבהירה לשרת התרבות רגב, שניתן לשלול תמיכה ממוסד השולל את קיומה של מדינת ישראל כמדינה יהודית ודמוקרטית, או תומך בארגוני טרור, אך הדבר אינו בסמכותה, אלא בסמכות שר האוצר בלבד. בתגובה אמרה רגב כי כל תלונה שתגיע לשולחנה על מוסדות תרבות המסיתים נגד חיילי צה"ל ופוגעים בערכי מדינת ישראל, תיבדק ביסודיות על ידי הגורמים המשפטיים במשרד התרבות. אני מצפה מדינה זילבר שתירתם למשימה, ובוודאי שלא תיתן גיבוי לפעולות לא חוקיות אלה, דברי השרה רגב שהעבירה כתבתנו מורן שפיצר. שר האוצר כחלון מסרב למשוך את הצעת החוק למיסוי דירה שלישית כדי שתידון שוב בוועדת הכספים כפי שהמליץ בג"ץ. השר כחלון מזהיר כי לביטול החוק יהיו השלכות מיידיות על שוק הדיור לאחר שהסתמנה מגמה חיובית המתבטאת בירידה במספר הדירות להשקעה וכן התמתנות בעליית מחירי הדיור. כך מוסר כתבנו שרון עידן. טוניסיה מבקשת מארגון התרבות של האו"ם אונסק"ו להכריז על האי ג'רבה, אתר מורשת עולמית. שר התרבות של טוניסיה, מוחמד זן אל-אבידין, אמר כי לאי לא ייחודיות דתית ותרבותית. על-אבידין אמר את הדברים ביום האחרון להילולה בבית הכנסת אל-ע'רידה, העתיק ביותר ביבשת אפריקה הנמצא באי. שלושת אלפים בני אדם השתתפו בהילולה, הנערכת מדי שנה בשנה, בל"ג בעומר. עורכי החדשות רון נסיאל וחיים הר זהב התחזית, מחר וביום שלישי ירידה קלה בטמפרטורות, בהרים ובפנים הארץ, יוסיף להיות חם מן הרגיל בעונה. ביום רביעי, בלי שינוי של ממש, וביום חמישי, שוב התחממות קלה, ייתכן טפטוף. מידות החום החזויות, בירושלים מ-22 מעלות בלילה, עד 31 מעלות מחר בצהריים. בתל אביב, מ-19 עד 27, בחיפה, מ-21 עד 27, בצפת, מ-20 עד 28. בבאר שבע, מ-18 עד 35, ובאילת, מ-27 מעלות בלילה, עד 42 מעלות מחר בצהריים. מאזינות ומאזינים יקרים, לפני סיום הרשו לי לומר מילות פרידה. לפני 56 שנים הגעתי לכל ישראל. נתתי קולי במגוון תוכניות ושידורים, ובעיקר חדשות, מהן שמחות וחלקן עצובות. גם לאחר פרישתי לגמלאות, נעניתי להפצרות ושבתי לשדר. בעוד שעות מעטות תרד כאן העלטה לתמיד. השערים ינעלו, ורשות השידור, המוסד התרבותי-היסטורי הראוי לתפארת מדינת ישראל, בן 81 שנים, שבו היו משפחה אחת, עובדות ועובדים מסורים וחברים מקצועיים הראויים לתודה וברכה, כולנו נלך הביתה בלב כבד ובעיניים לחלוכיות, כי מה שהיה לעולם לא יהיה עוד, ומה שיהיה, כלל לא ישווה למה שהיה. עצוב מאוד. לא כך פיללנו לגורל האכסניה הזאת ולגזרה שניחתה על מאכלסיה. ולכם, גבירותיי ורבותיי, תודה על ההאזנה לחדשות ולמשדרים, על הפרגון והמילים מחממות הלב בתגובותיכם. אני, יצחק איתן, נפרד מכם לשלום, ומאחל לכולנו רק חדשות טובות. לו יהי. זה סוף החדשות מכל ישראל.